צהריים טובים, וזהו שיעורנו הרביעי בספרו של רנה גנון, La crise du monde moderne, The crisis of the modern world. משבר העולם המודרני, זה הזמן לדבר על המשבר כאשר אנחנו בין המצרים מתקרבים לתשעה באב. משבר, שבירת הכלים. אלה שנמנעים מללמוד כל חומר תורני שהוא בתשעה באב מלבד ירמיהו, איוב וכן הלאה, גם לומדים את החלק הקבלי המתייחס לשבירת הכלים. הרי זה משבר, ואין דבר מתאים יותר. אלא מאי? שבירת הכלים לא למען כליון העולם. משבר לא לסוף האנושות. אין סוף העולם. במובנו הגבוה, הרוחני וההולך לקראת הגאולה. אלא מאי? אנחנו פותחים עכשיו את הפרק הראשון של הספר. אני עוד פעם מזכיר לכם שהספר הזה, אתם תוכלו להוריד אותו דרך האתר The Living Islam, Google The Living Islam, The Crisis of the Modern World, רנה גנון, תקבלו את הספר The Dark Age, עידן האופל, הפרק הראשון. סיימנו את ההקדמה ואנחנו רצים קדימה. The Hindu doctrine teaches that the human cycle, to which it gives the name Manvantara, is divided into four periods marking so many stages during which the primordial spirituality becomes gradually more and more obscured. There are the same periods that the ancient traditions of the West called the golden, silver, bronze, and the iron ages. במסורת ההודית אנחנו לומדים על המחזור בהתפתחות האנושות, ששם הוא קרוי מנוונטרה, שהוא מתחלק לארבע עידנים עיקריים, שבמהלכם הרוחניות הקדומה, או ספר האדם, ספר המלך רזיאל, ספר האדם, אחר כך יש לנו ספר היצירה, ספר הבהיר, ספר הזוהר, רוב, שם כשאנחנו נמצאים בהתחלה, הרוחניות הקדומה נקרא לזה, שהיא לאט לאט מתכסה יותר ויותר באופל. כדברי נביא ישעיהו, קנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומי. ואותם ארבע שלבי התפתחות במסורת המערבית הם קרויים עידן הזהב, עידן הכסף, עידן הנחושך ועידן הברזל. ברזל זה מה שמפריד בינינו לבין אבינו שבשמיים. אנחנו יכולים להגדיר את זה כך בהישעננו על המסורת שלנו. הרי כל מה שאנחנו עושים פה זה לחיזוק עצום לבני תורה, לתורת ישראל. זה החיזוק, זו ההתפתחות מהקרבה הראשונית הטבעית של האדם הראשון לאלוקים עד להתפתחות העצומה, עד לקדמה הדוהרת של זמננו. We are now in the fourth age, the Kali Yuga, or
Dark Age. וכעת אנחנו בעידן שהוא מכונה קלי יוגה בסנסקריט, שעבורנו זה עידן האופל. And have been so already, it is said for more than 6,000 years, that is to say since a time far earlier than any known to classical history. אנחנו כבר נמצאים תקופה ארוכה בתוך התהליך הזה, והתהליך הזה נמדד בעידנים, וקשר פה לזמן הנמדד לפי ערכנו היום הוא יחסי, אלא מה שחשוב זה להבין את המהות. מהות היא ברורה לכל מי שהתעסק לו קצת, אפילו בפרק חלק של מסכת סנהדרין, אפילו באותן אגדות שקשורות לבין המצרים לתשעה באב. כל זה, פן מסוים של הזמן בו אנו חיים. Since that time, the truths which were formerly within a reach of all have become more and more hidden and inaccessible. ובאותו המהלך אותן אמיתות שהיו ברורות פעם לכולם, הן יותר ויותר מכוסות ובלתי מושגות. Those who possess them grow fewer and fewer, and although the treasure of non-human, that is superhuman wisdom, that was prior to all the ages can never be lost, it nevertheless becomes enveloped in more and more impenetrable veils which hide it from man's sight and make it extremely difficult to discover. והתהליך הזה שאנחנו מתארים אותו, שבסנסקריט זה קלי יוגה, ותכף נראה איפה אנחנו מבחינתנו כאן, שהמושגים הם נשמעים כשונים, אבל למעשה הם זהים לחלוטין. כאן מתוארת המציאות של האנושות בתחילת הדרכה, כאשר אותן אמיתות ואותן סודות שהיו על אנושים, תפיסה רוחנית נקרא לזה, כשולטת. אותה חוכמה שקוראים לה על אנושית, שהיא החוכמה, שהיא חוכמת התורה, אורייתא, חוכמת האור, היא בפנימיותה הלכה ונעלמה, אבל לא נעלמה לגמרי. היא הייתה קיימת, היא רשומה ומובאת אלינו בכיסויים רבים או בלבושים כלשון הקבלה. היא מובאת אלינו דרך הספרים, המסורת, ההתפתחות האנושית, יותר ויותר מחוסה בכיסויים ובלבושים, וככה גם גילנו, more and more impenetrable veils, שיותר ויותר מחוסה ב... לבושים שאינם חדירים כמעט, שזה מסתיר אותה, את החוכמה, והופך אותה לקשה לגילוי. הרי גם להכרה דתית של היום היא קשה, כי כאן נדרשת ההכרה בהכרח להשליט את האור הגבוה מעל הכל כמושכל עליון, ולא להסתדר ולא למצוא גטו בארץ ישראל אפילו המגודר, אלא כי מציון תוצא תורה כלפי כל העולם. כיסויים רבים, לבושים רבים
This is why we find everywhere under various symbols this same theme of something that has been lost. וכאן אנחנו באמת מוצאים בכל מקום, בכל מסורת קדומה, סמלים שמציינים משהו שאבד ונעלם. כמו ארון הברית, כמו במסורות אחרות זה גרל, מי ששמע שישמע על גרל. At least all appearances and as far as outer world is concerned. לפחות מבחינת התפיסה החיצונית. אנחנו לא רואים ביטוי לזה, אנחנו רואים בזה מספיק נגישות. אין לנו את זה, ובהחלט זו המציאות שלנו בה אנחנו שרואים. And that those who aspire to true knowledge must rediscover. ואלה, אתם, אלה זה אתם, מבקשי האמת, מבקשי האמת לאמיתה, אתם צריכים לגלות את זה. גל עיניי והביט, תורתך, גל עיניי, תהילים אגב, גל עיניי. But it is also said that what is thus hidden will become visible again at the end of the cycle, which because of the continuity binding all things together will coincide with the beginning of the new cycle. אבל, מה שאנחנו צריכים גם להגיד, מה שנסתר מאיתנו יתגלה בסוף המחזור, בסוף מן ונטר, בסוף מה? בסוף אחרית הימים, בסוף עקבית המשיך, בסוף חבלי משה, זה יתגלה, בסוף המחזור, שהוא. המחזור שהוא בהיותו נמשך, בלתי פוסק ומחבר את הראשית עם האחרית. אני ראשית, אני אחרית. וזה הקשר למי שמבין בן אדם הקדמון, אק למלכות, כתר מלכות, מימוש כל התהליך כאשר השכבות הנמוכות ביותר בקיום עולות ומגיעות כאתרה ליושנה, זו אתרה ליושנה. עכשיו, תבינו מה שקראנו עכשיו. הרי זה ביטוי בשפה הצרפתית, מתורגמת כאן לאנגלית, של מה שכתוב בזוהר, על איך שמעיינות החוכמה ייפתחו, על איך שהתורה הנסתרת תתגלה. לפי מניינם זה מתחיל ב-1740, ועם דגש על 1840, מי שקצת מצוי במקורות, יפתח גם כל התור. מסורת הגאון מווילנה, מבשר הגאולה הגדול ביותר, יחד עם הרמח"ל ואחר כך עם הרב קוק, מבשרי הגאולה, זה בדיוק מה שהרי הם לימדו אותנו. אלא כאן, בא אדם מסוף מערב, ליבי ממזרח ואנוכי בסוף מערב, בא אדם מסוף מערב, ממש אגב הוא נולד שם בסוף מערב, רק בצד הצרפתי, בבלואה, רנה גנון, מבשר לנו את האמת העמוקה של בין המצרים והגאולה. התכלית היא לא חורבן העולם המערבי, שאנחנו חלק ממנו לומדים את זה, משננים ומעמיקים. זו אגב תשובה מיידית לאלה שממשיכים לשאול למה לנו להזדקק לרעיני גנון עם כל הדברים האלה כתובים במקורותינו. כן, רק כאן החיזוק. כאן החיזוק שמתורגם לשפה
שלנו, הרי אתם חשבתם עד לשיעורים שלנו שהפילוסופיה המערבית זה רק יוון, זה רק הגל, קאנט, קצת קירקגור אולי, קצת אולי ממתיק את זה פה ושם. ועדיין הרי אקזיסטנציאליזם, עצם ההגדרה הזאת, זה בעצם ניסיון לקדש את החיים כפי שהם. שוב, עם כל מיני אבל ותוספות, במקרה של קירקגור עצמו, כמובן ששם היה יסוד אמוני חזק. ובכל זאת, כל התפיסה הזאת, אפילו שלא לדבר על המחשבה השכלתנית המערבית, גנון שהוא בא משם מבשר לנו על המשבר, מלמד אותנו בשפה הכי בהירה עוד לפני 100 שנה מה קורה לנו. מה קורה לנו? אלה מים, לא, וודקה, אי אפשר לשתות הרבה, אני קצת טועם. I will doubtless be asked by why cyclic development must proceed in this manner. כמובן שאנחנו נזדקק לשאלה, מדוע? מדוע אותה התפתחות המחזורית היא מתקיימת בדרך זו, איזו דרך? In a download direction, שזה הולך למטה, from higher to lower. A course that will at once be perceived to be a complete antithesis to the idea of progress as the moderns understand it. שמלמעלה למטה ובדרך שאפשר להגדיר אותה כאנגדה שלמה לאותו מושכל שולט היום בעולם המודרני, העכשווי, של ההתפתחות, של הקדמה. הקדמה אומרת שאנחנו הולכים לקראת, מה? לקראת טכנולוגיה, לקראת עוצמה, לקראת אדם בחלל, לקראת נשק גרעיני, לקראת, בצורה מכופלת, מכופלת, מכופלת. ומה? שבמובן האמיתי, העמוק, האנושות היא הולכת ומפחיתה מערכה הסגולי. שוב, יש בזה גם הפן ההפוך שכל הזמן נדגיש אותו. וגנון עצמו אומר שלקראת סוף המחזור יהיה גילוי רזי החוכמה. כתוב. גילוי רזי החוכמה, אנחנו הולכים לקראת זה, אלא בדרך אנחנו מתייאשים מכל האלילים, ישנה יחליף כל ממלכות אלים, חוסנך לעולם מדור ודור נזירייך, זה רבי יהודה הלוי, זה לא גנון, זה רבי יהודה הלוי. The reason is that the development of any manifestation necessarily implies a gradually increased distance from the principle from which it proceeds. הסיבה לכך שיש הידרדרות, דגרדציה, שישנה נראית לעין, נתפסת בקלות לפי כל הנתונים שאנחנו קולטים בחדשות, תפתחו את החדשות, תראו איך מתנהלת הכנסת פה. למי שאין די באירועי מצדים למיניהם באירופה, פירוק משפחה, אגב, הידרדרות התרבות, השחתת התרבות הקלאסית, הכל, הרי הכל מתרחש מול עינינו, רק פשוט צריך להגיד שזה א' וזה ב' זה מה שקורה. ההידרדרות היא מואצת, נראית לעין. ומה הסיבה? סיבה ההתפתחות. אז אומר גנון, that necessarily implies a gradually increasing distance from the principle for which it proceeds. אנחנו הולכים בצורה
מתקדמת ותופסת תאוצה ומהירות בהתרחקות מן המקור. יש, הוא קורא לזה principle. מה זה principle? הכלל הגדול. אנחנו מתרחקים מאדם קדמון, במובן הקבלי, אגב, לא, בשום אופן לא במובן הזול של, שנתפס בשפה הרחובית, אלא אדם קדמון, לקראת האדם הראשון, אדם ראשון לפני החטא, אחר כך אדם ראשון אחר החטא, עד לאדם כפי שהוא נראה, אזרח שהולך לבחור, עד לתחתית הזאת של הבוחר, כן? שהוא צריך לבחור בין זה לבין זה, בין אלה לאלה, בין הגרועים לגרועים עוד יותר, בין הריקים לריקים עוד יותר. וכל זה מביא אותנו לקראת התפתחות ההכרה הפנימית האלוקית, שזה גם קורה במקביל לתהליך הזה, כפי שאמרנו. Starting from the highest point intends necessarily downward, and as with heavy bodies, the speed of its motion increases continuously and finally reaches a point at which it is stopped. אנחנו נופלים מלמעלה למטה, וכל שאנחנו יותר ויותר נופלים, אז ככה גם כן קצב הנפילה מועץ יותר, כפי שזה בעצמים חומריים. ובסוף התנועה הזאת אנחנו מגיעים לאותה נקודה שכבר זהו. שכבר זהו. זו גם הגדרה די טובה למה זה. משבר, נופלים, נשברים. אלה מהי? לא. המשבר הוא בבחינת חיבור לתהליך התחייה, ושכבר במהלך הנפילה אנחנו עדים לגילוי רזי התורה שנגלה ספר הזוהר. נגלו חכמים כמו אריה הקדוש, רמח"ל, הגאון מווילנה, אור החיים, רשש, שפת אמת, הרב קוק. יש גם חכמים בדורנו, ישנם גם כאלה בדורנו. This fall could be described as a progressive materialization, for the expression of the principle is pure spirituality. הנפילה הזאת ניתן להגדיר אותה כתהליך, תהליך עיבוי החומר, התעבות החומר. כי הכלל העליון, הרי הוא כולו רוחניות, אור, and we say that the expression and not the principle itself for the later being beyond all oppositions cannot be described by term appearing to suggest the opposite. וכאשר אנחנו מדברים על הכלל הזה עצמו, איך שאנחנו לא נגדיר אותו, שהוא הרי מעל כל ניגודים, ומעל כל הנגדות, ומעל ימין ושמאל. זה הקטע. זה הקטע. על זה מדבר גינון. זה הקטע. לא אקשה לכם, גם אפשר הרי להביא את המושגים מסנסקריט. אבל זה הקטע. אין הנגדה, הוא בא משם. בא משם, מאותו סתר עליון, בא משם, ואנחנו לא נגדיר אותו דרך ההנגדה, והוא מעל הכל, ומשם אנחנו נופלים, כמובן כשאנחנו נופלים בתוך די נפילה, יש לנו כבר ימין ושמאל, יש לנו מטה, וכל שנופלים, הריבוי יותר גדול, הפלורליזם יותר גדול, כל שמתרחקים מהחוכמה, מהמקור, מהאור. כל שחשוך יותר, ככה יש יותר ריבוי של מה? של חלקיקים קטנים, וככה העולם שלנו.
שזה לא מביא לייאוש. לכל זה יש תכלית של החדרת האור לשכבות הקטנות ביותר. כל מה שאנחנו רואים תהליכי גלובליזציה במובנם הכי שלילי היום, כפי שאפשר לתאר, ואנחנו עדים לזה, מחיקת כל ביטוי למשהו מסודר, למשהו מחיה, ביטוי למחיקת גבולות בין טוב לרע, בין תמל לטהור, הכל מתרחש, אבל, זה מביא אותנו בדיוק לאותה נקודה, כאשר תוך כדי פיתוח אותו תהליך האיוש, אנחנו מגיעים לביטוי הכמיהה לאור העליון. בכל זאת אנחנו צריכים עוד להדגיש שמoreover words such as spirit and matter, which we borrowed from the Western terminology for the sake of convenience, have for us little more than symbolic value. ירת אגב שכאשר אנחנו משתמשים באותם מושגים של רוח וחומר או spirit and matter, אגב שרי רבין משתמש גם במושג matter בספרו הנפלא The Life Divine, מטר זה כל דבר חומרי, אפשר היה להגיד בעצם המילה דבר. כל זה אנחנו משאילים כ-spirit and matter מהאוצר הלשוני המערבי, אנחנו משתמשים בזה מארגנון לצורך נוחות בלבד, כי אנחנו באמת מבינים, ואנחנו צריכים להבין אתכם גם, שיש לזה רק משמעות סמלית, כי לעומקו של דבר, גם לחומר יש שורש עליון, וזה אותו שורש שהוא אחד. זה מה שהבין היטב בעל הספר, שמה שלא ברור בדיוק להרבה אנשים, כולל אלה שהם מנהלים אורח חיים מסורתי, וזה צריך להבין שיש משהו יותר כללי מעל כל זה. אבל היות ואנחנו בכל זאת דנים באירועים שהם מתרחשים אצלנו והכל קשור למציאות העכשווית, אז אנחנו כן נדבר בשפה הזאת, רק מה נסייג את זה כל פעם. In any case, they can be made to fit the question in hand only on condition that we exclude the special interpretations given them by modern philosophy, whose spiritualism and materialism are in our eyes only two complementary forms that apply each other and are both negligible for anyone who wishes to go beyond these contingent points of view. רק מה שאנחנו נתרחק מכל המושגים ש ספיריטואליזם ומטריאליזם, זאת אומרת של כביכול רוחניות וחומרנות. אגב, כשאנחנו פה בישראל, בתקשורת אומרים אנשי הרוח, אתם יודעים למי הם מתכוונים. השם ישמור למי הם מתכוונים. אני אפילו לא אוכל לבטא למי הם מתכוונים, כי אם אני אפרש את זה, אז יסגרו לי מיד את הכל, כי שמירת הלשון פה היא יתרה ויתרה מפאת סתימת הפיות שמתנהלת בכל מקום היום, בכל מקום. לכן נגלה זהירות, אבל די לחכים ברמיז, ברור שכולם הבינו למה אני מתכוון, אנשי רוח. אז אנחנו קודם כל נזהר מאוד משימוש במושגים האלה, אנחנו מאוד נזהר. כי אנחנו מבינים שיש הרי משמעות פנימית ועמוקה, ולא ניגרר אחרי השטחיות ואחרי הסטיות הלשוניות שנתקלים בהן. However, since it's not pure metaphysics that we propose to treat here, if all due precautions are taken to avoid ambiguity, and if the essential principles are never lost from the sight, we may accept the use of terms that, although inadequate, nevertheless serve to make things more easily understandable, so long, of course, as this can be done without distorting what to be understood. ירת אגב שאומנם המושגים האלה חרף
היותם בלתי שלמים, נשתמש בהם להעברת המסר, העברת המסר שיהיה מובן, רק שנדגיש, אין כאן עבודה מטאפיזית, זאת אומרת, עבודה קבלית טהורה, עבודה הזאת, הכתובה, זאת מלאכת המחשבה שדורשת כניסה למוחם הקודח של בני זמננו, אלה שכמובן מפעילים את מערכת המוחין שלהם. נמשיך. What has been said of the development of manifestation gives a picture that is accurate when viewed as a whole, but is nonetheless too simplified and rigid, in that it may give the idea of development along a straight line, if one direction only and without oscillations of any sort, whereas the truth is actually far more complex. והיות ואנחנו כבר אמרנו מהי התפתחות שנראית לנו, אבל ייתכן שיש בזה אולי פשטנות יתרה, יכול להיות שיש פה פשטנות יתרה, אבל זה מאפשר לנו לפחות לראות את קו ההתפתחות העיקרי בדרך מסוימת. אם כי אנחנו יודעים שהמציאות היא יותר מורכבת. מה זה יותר מורכבת? ואנחנו כל הזמן מדגישים את זה, כי אותה מציאות של ירידה, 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 דווקא בסוף התהליך הזה מתפתחים מבועי החוכמה. דווקא בסוף ההתפתחות הזאת יש כבר פעמי משך, עקבת המשך, חבלי משך, אחרית הימים, התחלת דגיעו לו, כל המושגים האלה, הרי הם באים ביחד, הם באים ביחד. דור שכולו זכאי, דור שכולו חייב, זה בא ביחד. ביתה והחישנה, זכו ביתה, זה לא זכו, החישנה ביחד. מי אמר ביחד? הגאון מבילנה, הספר, כל התור, שלא מומלץ לכולם, אלא שחובה ללמוד אותו בעיון, מאמר הגאולה של הרמח"ל, חובה ללמוד אותם בעיון, כאשר גם תצרפו את מה שאנחנו לומדים בשיעורים אלה, ההכרה העמוקה תפקוד אתכם. In point of fact, as we have already said, two contrary tendencies are to be traced in everything. זה מה שמורכב, זה מה שאמרתי. הרי אנחנו עדים לשתי מגמות מנוגדות בכל, the one descending and the other ascending. יש פה מגמת הירידה, זה כל העולם, פחות או יותר המערבי, הכללי. יש מגמת עלייה, אנחנו פה בארץ ישראל במגמת העלייה בסך הכל, כן? ויש אנשים באומות העולם, כמו רינה גנון, שרי אורבינדה, שכן ראו את האור. זה חידוש גדול מאוד, וזה חשוב מאוד. זה חיזוק עצום, חיזוק עצום לתורת ישראל, לבני תורה, לעולם התורה. מה שאנחנו עושים עכשיו, זה חיזוק שאין לתארו בעוצמתו. Or, in other words, one centrifugal and another centripetal. במילים אחרות, שיש מגמה אחת שהיא כלפי פנים, מגמה אחרת כלפי חוץ. והוא משתמש פה בשפה מדעית, הוא היה גם מדען.
and from the predominance of one or the other tendency result two complementary phases of manifestation. ובהתאם לאיזו מהמגמות היא הגוברת, איזו מהם היא הגוברת, איזו מהם מתגלה, the one departure from principle and the other return to phases often symbolically compared to the beating of the heart of the process of breathing. עכשיו תבינו מה הוא כתב. המגמות האלה מדומות, משולות, או לדפיקות הלב, גם כן לנשמה. מה זה נשמה או נשפה? זה יסוד, היסודות הרי של הכרה של המדיטציה, ויפח רוח חיים אגב, נקודת המגע, נשמה או נשפה. ספרו של רבי אברהם אבולעפיה, הגאון האדיר, שמלמד אותנו מה זה התבודדות, בשפה המקובלת מדיטציה, זה בדיוק זה העניין, זה דומה בדיוק לתהליך ההכרה האלוקית, מה זה מה שאומר. זה מראה פה את הצורך הזה, התנודה בין אושוויץ להי ביאר. זאת התנודה בין אושוויץ, לקיום דברי הנביאים, ההפרש 3 שנים. אז זה ביחד, מהמשבר להתחלת הגאולה. כדוגמה, כמשל, כמובן, עמוק ביותר, זה 9 באב, שכולל את הגאולה, זה עמוק ביותר. וזה כתוב פה. Although these two phases are usually described as successive, the two tendencies to which they correspond must it really be conceived as always acting simultaneously, although in different proportions and some times happens at moments when the download tendency seems one point of prevailing definitely in the course of the world development, that the other special action intervenes to strengthen the contrary tendency and to restore certain equilibrium, at least relative, such as conditions of the moment allow, and this causes a partial readjustment through which the fall may seem to be checked or temporarily neutralized. היה סופר הרוסי טולסטוי שאהב משפטים ארוכים מאוד. אז לפעמים כאן אנחנו גם נתקלים במשפטים ארוכים. רק שנייה אחת. כן. באו לבקש משהו, אני לא אפסיק את שיחתנו. אנחנו נמשיך, אנחנו ממשיכים. אז אנחנו ממשיכים. מה בעצם קראנו פה? אז יש אותם שני ניגודים. אותן שתי הנגדות. שתי התפתחויות מנוגדות. שלמעשה מהוות מציאות אחת. לפעמים יש נטייה לכאן, לפעמים יש נטייה לכאן, הכל מסביר את זה, כאשר יש כוח גובר, כוח, אגב זה בדיוק הרמח"ל, מי שלמצא את הרמח"ל, שהוא אומר לפעמים הרע גובר, לפעמים הטוב גובר, ויש מאזן מיוחד ביניהם, אלא מה? אותו מאזן בעצם גורם לכך שהנפילה היא לא מוחלטת אלא שהיא תהיה במובן מסוים,
מבוטלת, לפחות זמנית. אין נפילה מוחלטת. זה מה שחשוב. אין נפילה מוחלטת. אין אושוויץ עד הסוף. אין. אין יוש עד הסוף. אין מצעד, אתם יודעים למה אני מתכוון, עד הסוף. לא. יש מאזן. יש התפתחות. שבה יש משמעות. שמביאה אותנו להכרה, שמביאה אותנו לגילויים. ואנחנו בדיוק עכשיו עסוקים בגילויים. בגילויים של החוכמה. בשבוע המשבר, בשבוע המשבר. אנחנו עוד נמשיך קצת. תתגברו על העיפות, ואנחנו עוד נמשיך קצת. It is obvious that this traditional data, which we can give only a bare outline here, open the way to conceptions that are deeper, wider, and altogether different from the various attempts at a philosophy of history that are so popular with the modern writers. וכאשר אנחנו מדברים פה על התורה, הוא מגדיר את זה כ-traditional data, מסורת. אגב, המילה מסורת, נדגיש את זה שוב ושוב ושוב. השימוש במילה מסורת היום הוא פסול. Tradition בצרפתית, traditional באנגלית, שהעבירו את זה למילה מסורת. זה קבלה. קבלה, משה. משה קיבל מסרם. זו הקבלה, קיבל. אז כשאנחנו מדברים בעצם על הקבלה, קבלת החוכמה, אנחנו פה חייבים לדייק, שהמושכל הוא יותר עמוק, המושכל האמיתי הוא יותר רחב והרבה יותר מגוון ממה שאנחנו מוצאים היום במגמת פילוסופיה של ההיסטוריה אצל הוגים עכשוויים, שהדברים הם הפילוסופיה האמיתית של ההיסטוריה, חוכמת דברי הימים, חוכמת דברים, לא סתם דברים, אלא חוכמת דברים, הרבה יותר עמוקה, וזה בדיוק רמח"ל, זה הנהגה, השגחה, זה הגר"א, זה הרב קוק, הכל זה. אני מדגיש את זה. שוב, כל מה שאתם תמצאו אצל קארל פופר זה כקליפת שום. גם שפנגלר זה גנון, כן. וגנון הבין את זה, גן מזהיר אתכם, אל תלכו לשם. כבר היו שם, הוא היה שם. אחרים היו שם, שרי רבין היה שם. הרב קוק בוודאי היה שם, הרב סולובייצ'יק היה שם. טעמו. והגיעו לטעם האמיתי של החוכמה. However, we have for the moment no intention of going back to the origin of the present cycle or even to the beginning of the Kali Yuga. We shall all be concerned directly, at least with a far more limited field, namely with the last phase of the Kali Yuga. Having said that, כאשר אנחנו כבר אמרנו את זה, הזהרנו שבעצם הנושא הרבה יותר עמוק, הרבה יותר מזהיר. אין לנו כוונה עכשיו להגיע עד לתוואים הראשונים של המחזור שלנו, דיון איך זה קרה, איך זה התחיל. בעצם מעולם הבריאה ולמטה, במילים יותר מובנות למי שלומד חוכמה. ואנחנו פה מתעסקים במשהו הרבה יותר מצומצם, ממוקד, זה מה שאמרתי. לעניות דתי זה מה שצריך היום. כן? ממוקד זה מודרנה. זו תקופתנו. העידן האופל. וכאן גנון משתמש בשלב האחרון של קלי יוגה.
Actually, within each of the great periods of which we have spoken, it is possible to go further and distinguish secondary phases constituting so many subversions of it, and since each part of analog was after its own fashion to the whole, these superdivisions reproduce, so to speak, on a much smaller scale, the general course of the great cycle in which they are contained. But here also complete investigation of the ways in which this law applies to particular cases would carry us beyond the limits of the present study. No? The Madhim, Madhim at Kama Shanachnu Po Mitaskim Ba Inyanim Gvohim, Maomergino. אומנם, כשאנחנו דיברנו, אפשר גם בתוך, אפשר, לא? For the moment, we have present moment on things, going back to the original present cycle, זה אנחנו אמרנו, בתוך כל פרט או פרט של התקופה, אפשר לומר ככה, בתור פרט או פרט של התקופה, של כל תקופה, למצוא אפיונים משניים ולחלק את זה עוד למחלקות שונות. זאת אומרת, תהיה מחלקה להיסטוריה מערבית, תהיה מחלקה להיסטוריה מזרחית, זה מה שבדיוק עושים, כן? עוד מחלקה, תהיה מחלקה להלכה, תהיה מחלקה להלכה, תהיה מחלקה ליהדות, תהיה מחלקה מחשבת ישראל, תהיה מחלקה לפילוסופיה סינית. עכשיו אפשר לעסוק בזה מה שעושים כולם, לחלק. ולמצוא אפיונים מסוימים כמובן, אומר גנון, אבל כל חלק אנחנו נמצא בו משהו מהכלל הגדול של התקופה. נקרא לתקופה שלנו, נניח תקופה ליברלית, אנחנו נמצא בכל מדינה ומדינה משהו, בכל תרבות משהו שנוגע לזה. זה שיש כלל גדול ויש בתוכו פרטים שיונקים ממנו, עם מחלקות למטה, עם חילוקים, עם פירודים, פלגים, מפלגות. עוד יש מפלגות, כן? ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, כן? כל זה יש לנו. אנחנו צריכים להיזהר כדי לא לדבוע כמובן בכל הפרטים האלה, אלא לדבוק במשימה העיקרית. We shall conclude this preliminary remarks by mentioning only one of two particular critical periods among those through which mankind has more recently passed, that is among those falling within the period usually called historical, as it is in fact the only one really accessible to ordinary profane history. And this will lead us directly to the real object of our study, since the last of these critical periods is none other than the one that constitutes what is termed the modern age. וכדי שאנחנו נסיים את הערות מקדימות שלנו, שכאשר אנחנו מדברים על התקופה, כשאנחנו מסתכלים על המחזור והתקופה, אנחנו נסכים שנושא דיוננו זה מה שרגילים לקרוא לזה תקופה היסטורית, כי מה שבהישג השכל של המדע החילוני או ההיסטוריה החילונית, או מה ש ידוע לנו מספרות הרגילה שהיא לא מתעסקת בעולמות הרוחניים, שאיננה מתעסקת בהתפתחות
מאין סוף עד לעולם הזה. הם מתעסקים רק בתקופה הזאת שגנום בדיוק מדבר עליה, תקופה שנקראת קלי יוגה, אצלם, אצלנו, מעולם הבריאה למטה עד לחבלי משיח. וזה מה שבעצם נושא המחקר שלנו, גנום מדגיש את זה עוד פעם, אנחנו מתעסקים באותה תקופה שבה אנו חיים, אלה מאפייניה, אלה עיקריה, אלה מגמותיה, שהם נושאים את השם משבר. משבר, שבר, אבל לא סוף העולם. לא סוף העולם. אגב, אני מתנצל, יש פה עין סגולה, לא השתתפתי בקטטה ולא עוניתי בחקירה, אלא משהו לא בעניין לחלוטין. אבל סגולה, אז אולי זו סגולה לכך שהשיעור הזה ייקלט טוב. אני מאחל לכם עיון נעים, עיון נעים בכל מה שאמרנו, ואמרנו הרבה. אז שנגיע לתשעה באב, ושיום הזה יהיה בשבילנו תמריץ מחורבן, מהמשבר, לגאולה, לתחיית המתים בכל אחד מאיתנו. אנחנו ניפגש בשיעור החמישי. כל טוב לכם.